מצאנו מי עושה את היופי הזה. Нина, красиво? Почувствовал, как будто ты дома. הלכנו, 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 והארמון איפה ששם מאחרי העצים, ואולי עברנו רק את השליש, אולי אפילו פחות. ממשיכים עכשיו לעקוב קצת. היה שם המקום שלא יכולנו לעבור בלי גשר, אז הלכנו כבר לעשות את כל הסיבוב ונחזור לשם עכשיו. ואנחנו עדיין בחצר של הארמון.